תראו איזה גדול אני והאחיות שלי עשינו כזה גדול. בואו איתנו להפיל את זה, ממש עשינו טוב. אוקיי, מוכנות? חכו. אני מצלמת גם לטלפון שלי. אוקיי, אנחנו מצלמים ליוטיוב וגם לכם. בואו נראה איך אנחנו מפרקות את זה, אומייגאד. מוכנות? כן. חכו. תביאו לי יד. מה נורא פה? אוקיי. רגע. בוא נגיד. תודה השם. שהצלחנו לעשות את המגדל הזה. ונעשה אותו שוב פעם. ואנחנו עומדות לפרק את זה. 3, 4 כפיים. אני מתוקצת לנו, תביאו לי כיף. יש.